אם אני רוצה לראות רק את מוצרי החלב כרגע, ואת מוצרי החלב הזולים למשל, או מה הזמנתי הרבה ממוצרי חלב, אז בואו נראה. אני עומד בתוך הטבלה, לא משנה איפה בדיוק, הולך לנתונים ובוחר כאן בסנן, בפילטר. שימו לב שמיד הופיעו כאן משולשים בשורת הכותרת, ואני יכול לפתוח כאן ולהגדיר מה אני רוצה. אז אם אני רוצה רק את מוצרי חלב, אני יכול מצד אחד לבטל כאן את ה-V, לשים את ה-V רק על מוצרי חלב, והנה מוצרי חלב לפניכם. אחר כך אמרתי שאני רוצה כל מי שמעל, נניח, 3 יחידות או משהו כזה, אני אבחר כאן. אז בשלב הזה אני אבחר פשוט בצורה פשוטה, צורה שכזאת. והנה, קיבלנו כאן רק את מוצרי חלב שהזמנתי מ4 מוצרים במעלה. אני יכול לנקות פה, רואים פה את האפשרות הזאת? לנקות את כל המסננים ולחזור לדוח המקורי, אבל עדיין להשאיר כאן את המשולשים האלה במצב זמין עדיין. מה עוד אפשר? אני רוצה עוד פעם לחזור על האפשרות הזאת. הפעם אני רוצה, נניח מכל הרשימות כאן, ניקח את הפריטים עצמם, אני רוצה כל מי שהאות מם בתוכו. אז אני אפתח כאן, ואני יכול כאן מסנני טקסט. ויש לי כאן מספר אפשרויות, נניח את המילה מכיל. ומכיל את האות מם. וזהו, אישור. כל מה שאתם רואים כאן, האות מם בתוכו. שימו לב למספרי השורות שהופיעו בכחול. שימו לב כאן למטה, 9 מתוך 41 רשומות נמצאו. כאן, במשולש הידוע, הוא הפך להיות משפך, וכשאני אעמוד עליו, הוא כותב מכיל מם. אז 3 נתונים ככה מסבירים לי מה בדיוק הראה פה. האם אני רוצה לבטל את זה, אני יכול לפתוח פה ולסלק אותו מכאן. דבר מאוד נחמד, סליחה, כאן, טעות. דבר מאוד נחמד, זה היום האפשרות גם שנקראת כאן חפש. כשאני בא לחיפוש כאן, נניח אני רוצה ב', אז מיד שימו לב, כל מי שהאות ב' בתוכו, רק הוא נשאר. אם אני אגיד לו ב' ר', אין אף אחד, אני מוחק, חוזר לב' הקודם, ב' ש', אז הנה יש כמה ב' ש', אבל מעורב יבש זה גם ב' ש', בגלל הב' ש' כאן, והבשר זה ב' ש' בהתחלה. אז הנה כאן הוא מראה את כולם, ואני לא רוצה את המעורב יבש, או לא רוצה בשר לארוחת צהריים, רק את 2 אלה ואישור, והנה הצלחתי לסמן רק את אלה שאני באמת רציתי ככה. אז הקטע הזה של החיפוש הוא קטע די חדשני, מאוד נוח לשימוש. בואו נגיד שאני הייתי רוצה עכשיו ללכת איתכם על תחום המספרים, על המחירים. תן לי בין 150 ל-180 שקל. מה יש לך להציע לי? בואו נלך כאן, מסנני מספרים, אני רוצה בין. בין מה? אמרנו 150 ולעומת 180. זה הטווח שאני רוצה לראות בו, והופ, 2 מוצרים לשירותך. אם אתם צובעים משהו, נניח בבית, אני אצבע את התא הזה באדום, ואת התא הזה באדום, ועוד איזה 2-3 תאים כאן באדום. עכשיו, אתם יכולים, אחרי שצבעתם משהו באיזה צבע מסוים, להגיד לו, כאן, תסנן את זה על פי הצבע. מכיוון שצבענו באדום, זה הצבע שאני חפץ בו, הופ, רק הפריטים האדומים, רק הם כרגע נמצאים ככה במצב מוצג. אז אנחנו יכולים לבטל, אמרנו עומדים כאן בתוכו, נתונים, נקה, וחזרנו למצב המקורי. אני מסנן פעם נוספת, הפעם אני לוקח כאן ברשימה, אני מוריד הכל, ואני רוצה רק לדעת מתחום החטיפים, מה יש לך להציע לי. אז הנה כאן 4 דברים, גלידה, תוגנים, כאחים ועוגיות. אני מסמן, כולל הכותרת, אומר לו קופי, אני בא לכאן, ואני אומר לו פייסט. שמתם להם, הוא הוציא רק את 4 הפריטים האלה. האמת היא שבגרסאות ישנות זה לא היה קורה ככה. זה היה די מעצבן. אז במידה וקורה לכם, ואתם לא מצליחים לסמן רק את 4 אלה, תעשו את הפעולה הבאה. תקישו F5, go to, מיוחד, ותגידו לו, תאים גלויים בלבד, רק מה שאני רואה, אנא תסמן לי. האמת היא שזה מה שהוא עשה כאן. עכשיו, תעשו העתק, ואנטר באחד המקומות, ואכן קיבלתם רק את התאים הגלויים בלבד.